טוב, זה לא סוד שאנחנו נמצאים בתקופת מפתח בעולם התחבורה. בעשור הקרוב עולם הרכב צפוי לעבור כמה שינויים דרמטיים. בטווח הקצר אנחנו נעבור ממש אוטוטו למכוניות חשמליות. מי שייכנס היום כבר לעולמות התצוגה של יונדאי, רנו, ניסן, אאודי, אמג'י, יוכל כבר לקנות מכונית חשמלית ולצאת איתה לכביש תוך כמה ימים. בטווח הקצת יותר רחוק, זה יהיה באמת בהיקפים הרבה יותר גדולים. גם תחבורה שיתופית תלך ותיכנס בהיקפים יותר גדולים, זה יקרה גם באמצעות מיזמים מוכרים, כמו Car2Go, אוטוטל, גם באמצעות נתיב פלוס, שדיברנו עליו מוקדם יותר. בטווח הקצת יותר רחוק, מכוניות הולכות להפוך לאוטונומיות, לנסוע ללא נהג, וגם לתקשר האחת עם השנייה, וביניהן לבין התשתיות. אנחנו נעסוק בפאנל הקרוב קצת יותר בתחומי התחבורה החשמלית והשיתופית, שנמצאים ממש מעבר לפינה, אבל ננסה לגעת גם במה שצופן העתיד קצת יותר רחוק. אני רוצה להזמין את המשתתפים בפאנל, עידו שמיר, מנכ"ל הרשות לפיתוח כלכלי בעיריית תל אביב יפו, אייל צייגר, ראש תחום תחבורה שיתופית ב-Get Together ישראל, גיל לייזר, מנכ"ל Car2Go, דניאל צוקר, ראש תחום שוק מקומי במנהלת תחליפי דלקים ותחבורה חכמה במשרד ראש הממשלה, איתן פרנס, מנכ"ל איגוד חברות אנרגיה ירוקה לישראל, ואחרון חביב, עמית אקשטיין, מנכ"ל סונול EVI. עידו, אני רוצה להתחיל איתך. אתם מפעילים את פרויקט אוטוטל, יחד עם Car2Go. תנסה להפיין לי את המשתמשים האלה, מאיפה הם מגיעים, מי הם, ואני שואל את זה, כי במדינות שבהן אובר פועלת, מחקרים מראים שמרבית המשתמשים בפתרונות האלה עברו דווקא מתחבורה ציבורית לפתרונות כאלה שתופסים מקום על הכביש ועומדים בפקקים, בעוד משתמשי הרכב הפרטי נשארו עם הרכב הפרטי שלהם ודווקא הגברנו את העומס בכבישים. מה המצב באוטוטל? כמה משתמשים ויתרו באמת על הרכב הפרטי, כמה לא? טוב, קודם כל שלום לכולם. מבחינת משתמשים, זה בגלל שהפרויקט הוא קודם כל תל אביבי, אז המאפיין הכי נפוץ שרובם 95% הם תל אביבים כרגע. מבחינת טווח גילאים, כרגע המגבלה מעל גיל 21, אבל אנחנו יודעים שרוב המשתמשים שלנו הם בני 25 עד 45, זה המסה הקריטית. מבחינת אופי השימושים שלהם, תראו, אחת המטרות של הפרויקט, או המטרה העיקרית, הייתה בעצם לאפשר לאנשים עוד אלטרנטיבה לזניחת הרכב הפרטי בעיר תל אביב-יפו. זה מראש הוגדר כיעד שאנחנו קבענו שעל כל רכב שיתופי ששמנו בעיר תל אביב-יפו, שיש כאלה 260 נכון להיום, בשלוש שנים הראשונות, ארבעה רכבים פרטיים ירדו מהכביש. זה יעד, אני כבר אומר לכם, בשלוש שנים היה יעד שאפתני. ואיך בעצם הוא נמדד? הוא נמדד באמצעות סקרים שאנחנו עושים מעת לעת. ב-T0, כשהקשקנו את הפרויקט פחות או יותר, עשינו סקר מבחינת המשתמשים, ובדקנו מה הרגלים שלהם, כמה משתמשים בתחבורה ציבורית, כמה יש להם רכב פרטי, כמה משתמשים בכלים אלטרנטיביים, אופניים, רגל וכו' וכו'. ואחרי שנה וקצת של הפרויקט, פנינו לאוכלוסיית המנויים שלנו, ועשינו סקר נוסף, וראינו את התוצאות. את האמת, אנחנו הופתענו מאוד אפילו מהתוצאות. 9% מי שענו לסקר, עלו כ-1,000 איש מתוך 9,000 משתמשים, 9% הצהירו שהם מכרו רכב פרטי כתוצאה מהפרויקט הזה. זאת אומרת, זה לא עניין של הרגשה כבר, זה עניין שמי שמכר רכב פרטי יודע שהוא מכר רכב פרטי, הוא אמר, בגלל אוטוטל מכרתי את הרכב הפרטי שלי. 12% נוספים מהמשתמשים שלנו טענו שאוטוטל אפשר להם בעצם לעשות את ההחלטה שלא לקנות רכב שני. זאת אומרת, 21% מהנשאלים, ממי שענה לסקר, אמר שהוא אוטוטל היווה לו תחליף לאיזשהו רכב פרטי, בין אם ראשון או בין שני. זה אומר שעל ה-260 רכבים שלנו, בעצם כ-1,500 עד 2,000 איש לטענתם, ויתרו על רכב פרטי במקום. קודם כל, בוודאי הצלחה, לא משנה אם אפילו נפחית טיפה את המספרים האלה, ונגיד שאפילו לא 1,500 עד 2,000, אלא נפחית אותם טיפה פחות, אז אין ספק שעמדנו לפחות בשלב הראשוני הזה ביעד שלנו. עכשיו, אנחנו יודעים שלא לכולם השירות הזה מתאים, ואנחנו לא צופים שכל משתמשי העיר יראו, ואנחנו יודעים שהוא חלק מסל פתרונות. אבל בהחלט אנחנו רואים מהשימושים שאנשים באמת
אם היה להם למשל שני רכבים, כי אחד עמד כל הזמן בחניה ושימש לנסיעות קצרות. אנחנו יודעים, אנחנו שומעים מהאנשים עצמם שהם כבר לא צריכים אותו. הם יכולים לעשות את הסידור באמצעות האוטוטל. אנשים שהיה להם התלבטו, למשל יש לי חבר שהוא אחד, הוא אמר לי, מה יהיה שווה העסק הזה? אני גר בתל אביב, אני בחיים לא אשתמש בו. הבחור הזה הלך לו למשל לרכב, נפל עליו עץ, אז הוא טבע גם את העירייה על העץ שנפל, אבל הוא התחיל להשתמש באוטוטל כי לא הייתה לו אלטרנטיבה אחרת, והוא לא רצה לקחת רכב. ופתאום במקום שילקח מחברת השכרת רכב שעומד כל היום בחניה ומשמש אותו לפרקים קצרים מאוד, הוא השתמש באוטוטל והתאהב בשירות. ופתאום שהשתמש באוטוטל בשירות. עכשיו, אין ספק שתהיה זליגה גם מהתחבורה הציבורית. זאת אומרת שאני לא מאמין שכל מי שמשתמש באוטוטל לפני זה, ישתמש רק ברכב פרטי, כמו שאני לא משתמש, מי שישתמש בתחבורה ציבורית עבר לאוטוטל. אבל אם אנחנו מסתכלים על זה כאחת האלטרנטיבות בעיר, אז היום מישהו תושב תל אביב, כן? יש לו הרבה אלטרנטיבה לזנוח את הרכב הפרטי. וזה אומר שאם הוא באמת יעשה את ההחלטה לזנוח את הרכב הפרטי, בטווח הארוך הוא גם יעבור להשתמש גם בתחבורה ציבורית. הוא לא ישתמש תמיד באוטוטל, הוא לפעמים משתמש במוניות, והוא לפעמים משתמש באוטובוסים, והוא לפעמים משתמש באופניים, ולפעמים משתמש ברגל ובקאר טו גו, ולפעמים הוא משתמש באוטוטל. לכן אנחנו מניחים שבעתיד זה יהיה איזשהו פתרון שיאפשר לאנשים לעשות גם שימוש יותר טוב ויותר מושכל בתחבורה ציבורית. זה כמובן תלוי באיך התחבורה הציבורית תראה בעתיד. אז מכוניות בבעלות עירייה זה מודל אחד. מודל שני, לטעמי מעניין לא פחות, הוא זה שהציגה Car to Go לפני בערך שנה, כל נושא ליסינג השיתופי. בקצרה זה אומר שאם אני לוקח רכב בליסינג פרטי, אז בשעות שבהן אני לא משתמש בו, אני יכול לסבלט אותו, כי זה יכול להזכיר אותו למשתמשים אחרים, שיחלקו איתי בעלויות הליסינג. גיל, איך זה עובד בינתיים? אז צהריים טובים. לפני שאני עונה לך שנייה, אני רוצה רק להוסיף עוד משהו על עידו. אז כן, אנחנו החברה שגם מפעילה את אוטוטל בעיר, ואני מסכים עם עידו שאנחנו מאוד מאוד שמחים מהתוצאות. אבל אני רוצה להגיד משהו על התחבורה הציבורית, כי גם שואלים אותי, אנחנו מפעילים בעיר בעצם היום שלוש חלופות שונות, גם אופניים שיתופיים, גם רכבים כמו אוטוטל, וגם רכבים לטווח ארוך, תחת המותג Car to Go. אגב, כשאנחנו פעילים באירופה, אנחנו מפעילים את הכל תחת מותג אחד שנקרא Go To. ואז שואלים אותי, אבל רגע, עכשיו נכנס גם קורקינט, יש בירד וליים, ומחר יהיה עוד חברות, ונכנס בבל ועוד ועוד פתרונות. בסוף כל אחד תהיה זליגה בין השירותים האלה, אבל אסור להסתכל על זה בצורה כזאת. חייבים לעלות טיפה ולהסתכל על זה ממעוף הציפור ולהבין שבסוף כשאנחנו מדברים על תחבורה, אנחנו מדברים על ביטחון. אנשים רוצים את הביטחון לזוז מנקודה A לנקודה B, בדיוק כמו שיש להם רכב פרטי. וכשכל סל השירותים האלה גדל, בסוף סך כל העוגה תהיה גדולה. אז כן, תהיה זליגה בין השירותים. חלק שנסעו באוטובוס ייסעו באוטוטל, וחלק שנסעו באוטוטל נוסעים היום בליים או בבירד. אבל בסופו של דבר אנחנו רואים שאנחנו רק צומחים. כל העסק הזה רק גדל מחודש לחודש, ובסופו של דבר יותר ויותר אנשים בוחרים לוותר על הרכב הפרטי, ולכן מה שאנחנו עושים פה, ביחד עם כל השחקנים, אנחנו עושים כנראה משהו נכון. לשאלתך על הליסינג השיתופי, אז הליסינג השיתופי, לצערי, הוא תוצר של רגולציה כושלת. שמענו פה על רגולציה. אנחנו בעצם ספקים ומפתחי טכנולוגיה שנקראת peer to peer. זה בעצם האפשרות לכל אחד לבוא ולהזכיר את הרכב שלו. קיים באירופה, ובעצם זה אמור, כמו שכולנו יודעים, הרכב נוסע בדרך כלל 5% מהיום. למה שעוד אנשים לא ישתמשו ברכב שלי? להסביר למאזינים פה, זה בעצם Airbnb לרכבים. בארץ זה לא חוקי. בארץ רק חברת השכרה יכולה להזכיר את הרכב הפרטי שלה. ולכן מצאנו פתרון שהוא רק לישראל, ואנחנו קוראים לזה ליסינג שיתופי. אנחנו בעצם חברת הליסינג, אנחנו מאפשרים לאנשים לזכור רכב בעצם לתקופה ארוכה, ובמקום להגיד לנו מתי שהם רוצים רכב, בסופו של דבר הם אומרים לנו מתי הם לא רוצים את הרכב, ואנחנו מזכירים את זה לשער המנויים שלנו. טכנולוגית פיתחנו את המוצר, קיבלנו רולינג ממס הכנסה להתחיל בניסוי הזה, כי בעצם יש פה איזושהי העברת כספים בין אנשים, והרולינג שקיבלנו זה שבעצם ההכנסה תהיה שאנשים יוכלו בסוף לקבל את הרכב במקסימום באפס שקלים, אף אחד לא יוכל להרוויח מזה כסף, אבל כן תוכל לקבל בחזרה את כל דמי המנוי החודשיים שלך. התחלנו בפיילוט, הייתה הצלחה מאוד טובה, אבל חלק מהפיילוט דרשנו בעצם חנייה, שתהיה חנייה פרטית, וכמו שאנחנו יודעים, לרוב התושבים בתל אביב אין חנייה פרטית, ולכן כרגע המוצר הזה אצלנו עדיין מוגדר כפיילוט, ואנחנו עובדים כרגע על הפיתוח, בעצם לאפשר לעשות את זה בצורה של לא מחנייה יהודית, אלא מכל חנייה בעצם בעיר. לכן מבחינתנו זה עדיין פיילוט, אבל זה מקבל עדים מאוד טובים. אני מסביר על המוצר הזה בכל העולם, וזה מוצר מהפכני.
בתל אביב אמנם אין הרבה חניות פרטיות, אבל בערים אחרות יש, אפשר להרחיב את זה לשם. והשאלה השנייה לגבי זה, זה למה ליצור בעצם חברת ליסינג שלכם, ולא לפעול עם אחת מחברות הליסינג הקיימות שכבר מזכירות מאות אלפי מאות. לגמרי, אז אם זה לא היה ברור, אנחנו לא חברת ליסינג, אנחנו עובדים בשיתוף עם חברות הליסינג הגדולות, כרגע השותף העיקרי שלנו זה יוניון, אנחנו רק צעד באמצע, אנחנו הפתרון השירותי הטכנולוגי, בערים אחרות יש, אבל בערים אחרות לצערי, וזה אולי מקום להרצאה אחרת, ערים אחרות אין להם את הביקוש בתל אביב, כי היתרון שוב שבתל אביב, בגלל כל האקוסיסטם, יש ביקוש גדול לרכבים שיתופיים. אנחנו פעילים היום כמעט בכל הערים הגדולות, אין ספק שדינה, הביקוש באשדוד והביקוש בתל אביב שונים, שונים. ולכן אנחנו התחלנו נקרא לזה במטרופולין, גבעתיים, רמת גן, אגב גם בירושלים, שגם שם הביקוש מאוד מאוד גבוה. ברגע שנסיים את הפיתוח, אנחנו נחזור בחזרה להאיץ את המוצר הזה. צריך להגיד שבעולם אנחנו מאפשרים לעשות את זה עם הרכבים הפרטיים. כלומר, אתה יכול להזכיר את הרכב הפרטי שלך לאנשים אחרים. אייל, אתם היום, כן. אתם היום מפעילים שירות של הסעות עובדים למקומות העבודה, או משכונות מגורים או מתחנות רכבת, אבל זה זמין רק למעסיקים. כלומר, אם הבוס שלי לא לקוח שלכם, אני לא אוכל לשלם בעצמי ולהשתמש בשירות שלכם. למה? אני אסביר את השירות שלנו בשאלה לקהל שאני אשמח להשתתפות. מי מגיע לפה ברכב לעבודה לבד? אז אתם רואים... סדת, שאלו את זה כבר בבוקר. אז לא הייתי בבוקר, הייתי בפקקים לפה. כולם הגיעו במכוניות פרטיות למעט בודדים. מצוין. מה שהפתרון של Get Together בא, זה בעצם לתת פתרון לעסקים, להביא את העובדים שלהם לעבודה בצורה שיתופית. אנחנו כרגע מחויבים למדינת ישראל, לרגולציה, וזה כרגע מה שזה מאפשר לנו. הפתרון שלנו היום עם חברות שאנחנו עובדים איתן, שזה קווים שיתופיים, כמו שאמרת, ברמת החייל, בחולון, בתל אביב, בהרצליה, אנחנו מורידים חד משמעית את נושא הנסועה בכבישים עם החברות שאיתנו נוסעים. זה נותן לחברות חיסכון כלכלי מדהים בנושא החניות, זה נותן פתרון מדהים לעובד שיש להם איך להגיע לעבודה בצורה טובה, עם ודאות מלאה, הם יודעים מתי הרכב מגיע, וכמובן העלויות הן מפסיות לעומת עלות החזקת רכב. כמה רכבים כבר הורדתם מהכביש? כמה עובדים אתה יודע שוויתרו על מכונית הליסינג? אנחנו מבצעים סדר גודל של 300 אלף נסיעות בחודש. לתרגם את זה לרכב... בגלל שאתם עובדים ומעסיקים, או אפשר לבדוק את זה, אם זה אנשים שהיו באים קודם בתחבורה ציבורית, או שבאמת מכוניות ירדו מהכביש? שני התשובות הן נכונות. מצד אחד, אותם אנשים שלא היה להם פתרון תחבורה, בוחרים לנסוע איתנו, כי פתאום הם יודעים מתי הרכב מגיע, יש לי מקום, אני לא נדחף באנשים, אני לא עומד בגשם, לא עומד בשמש, אלא יש לי ודאות דרך האפליקציה שלנו כמובן, מתי הרכב מגיע. מצד שני למעסיק, שהיום אם יש פה מחלקות HR, או אפשר לשאול, שבעצם אחרי שכר היום מעניין את העובד, איך הוא מגיע למקום העבודה שלו. אנחנו כחברת גט, חברת תוכנה, הרבה מאוד אנשי תוכנה רוצים לבוא ולעבוד איתנו, אבל ברגע שהם שומעים רמת החייל, או שהם חווים את רמת החייל, הם לוקחים רגע צעד אחורה. זה רלוונטי גם להרצליה פיתוח, זה רלוונטי גם לרעננה. זה מקומות פשוט שהתחבורה כרגע אליהם, אם זה ציבורית ואם זה ברכב פרטי, קשוחה מאוד. ועוד לא הגענו לעלויות החנייה, הדלק, הביטוח, ירידות הערך וכל המסביב. אני חושב שמה שמשותף לכל הפתרונות של התחבורה השיתופית, זאת ההבנה שמכונית בסוף לא נמצאת בשימוש, כמו שנאמר פה. לי יש בחוץ טון וחצי של ברזל שבאמת עומד רוב היום בחנייה וצורי רווק. עידו, פורסם לפני כשנה שרכבי אוטוטל עומדים גם הם בחניה משהו כמו 23 שעות ביממה. איך מגבירים את השימוש בהם? האם זה עדיין ככה? זאת שאלה טובה. קודם כל הם לא עומדים 23 שעות, הם עומדים 22. אבל שזה נשמע, אומרים, מנוסים רק שעתיים ביום כרגע. קודם כל לפי המחקרים שלנו, רכב שיתופי עתיד לנוע בערך לפי התוכנית שלנו כ-4 שעות ביום. זה עדיין רוב היום הוא יעמוד. זאת אומרת, אין לנו יעד שרוב היום הוא ייסע, זה בלתי אפשרי לדעתנו. פשוט לא נצליח לענות על הביקושים, זה יהיה בלתי אפשרי. איך מגבירים את השימוש? כרגע אנחנו עושים מספר ניסויים. קודם כל, ניסוי אחד זה לשנע את הרכבים טיפה יותר טוב. זאת אומרת, להזיז אותם מאזורים שבהם עומדים ללא שימוש, לאזורים שהם עומדים, שהם יש יותר סיכוי להשתמש בהם. פתרון אחד. אנחנו עושים את השינוי הזה בין בעצמנו.
ואנחנו עתידים לעשות גם את השינוי הזה באמצעות הלקוחות שלנו. זאת אומרת, להציע ללקוחות עצמם באזורים מסוימים. בשלב הראשון כנראה נתחיל בזה ביפו, שם יש, כידוע, למי שמכיר, קשיי תנועה רבים בגלל הרכבת הקלה, אבל מי שיסיע רכב ותחילת הנסיעה תהיה ביפו, ויזיז אותו ויתחיל את הנסיעה ביפו, כנראה יקבל להנחה על המחיר. כל זאת במטרה לנייד את הרכבים, וכתוצאה מכך להגדיל את השימוש. אלה בעצם הפתרונות שיש לנו. כמובן, אנחנו צריכים שהשירות יהיה טוב וכו' וכו'. אנחנו בסוף מאמינים, עוד פעם, אנחנו, תשמע, אנחנו היום עומדים על שעתיים נסיעה ממוצעת לרכב ביום, שזה משהו שצפינו שנגיע לא אחרי שנתיים של פרויקט, אלא אחרי יותר שנים של פרויקט. אנחנו מקדימים את הדבר הזה, זאת אומרת שאנחנו תכננו את הפרויקט הממוצע בעולם היה בערך שעתיים, בפריז ובספרד וכו' וכו'. אנחנו כבר עומדים כאן, אני מאוד מקווה שנמשיך לעלות. זה גם עניין של הרגל, זאת אומרת, נושא שיתופי זה משהו שצריך להתרגל עליו. גם ל-WeWork לקח זמן להתרגל, ולכל המושג הזה של שיתוף, של היעדר הבעלות על הרכב, זה משהו שצריך להתרגל עליו. אני מאמין שעכשיו יותר אנשים צעירים נכנסים לעיר, אתה יודע, יש תחלופה בעיר, דור בא שהוא הרבה יותר מודע לנושא השיתופי, ואני חושב שגם זה מן הסתם ישפיע על מידת השימוש בפרויקטים השיתופיים בכלל ובאוטובטל בפרט. דניאל, בסוף כל הפתרונות האלה שדיברנו עליהם עד עכשיו הם כאלה ששורפים דלקים מזהמים. האם למדינת ישראל יש את היכולת, כלפי הצרכן הפרטי אולי זה יותר קשה, זה תלוי בעוד הרבה מאוד גורמים, אבל לפנות אל החברות האלה שמציעות או שירותי הסעות או רכבים להשכרה במודלים כאלה ואחרים ולחשמל אותם? אז אני אתחיל באותה רוח של דברים ושלום לכולם, ואני אתחיל בשתי אנקדוטות קצרות אישיות. דבר ראשון, יום שישי לפני חצי שנה, אני לא מחזיק רכב, נסעתי מתל אביב לגן שומרון, מי שמכיר מחנה 80, אוטובוס אחרון כמובן של אגד, ואני גר ברוטשילד שנקין, מרכז תל אביב, כל הסטריאוטיפים. אני מגיע לטלפון, אני קודם כל משתמש טלפון, יש לי צ'יפ, מנוי כבר 4 שנים, הטלפון במקרה לא עבד. אני מיד לאחר מכן פותח את אפליקציית התחבורה הציבורית שלי לוודא שקו 5, זה שאמור להסיע אותי במהרה, שוב אוטובוס אחרון לפני כניסת השבת, חייב להגיע. ואני מגלה שהאוטובוס ממש עבר 2 דקות לפני כן, ואין לי אוטובוס. הדבר הבא שאני עושה, מלבד לנסות שוב פעם לרוץ את 4 הקילומטר, שלא עשיתי את זה כבר 3 שנים, זה היה להשתמש בקורקינט שיתופי. ופה אני פשוט מדגים שאני אומר שמה שהיה אולי אנקדוטה לסיפור אישי שלי לפני 5 שנים, מדוע קניתי רכב, כי נדפקה לי השבת בגלל שלא הייתי מסוגל להגיע לאוטובוס, היום במציאות שונה, שיש לנו יותר אמצעי ניידות אלטרנטיביים שאני יכול לקבל בלחיצת כפתור, בעצם מאפשרת לי להמשיך ולא להיות בעלים של כלי רכב, ולהשתמש כל הזמן במגוון אמצעים, ובראשם כמובן ברגלי החסונות, ובמערכת התחבורה הציבורית שהולכת ומשתפרת. אז זו האנקדוטה האישית. לגבי חשמול כלי רכב, אנחנו בעצם במספר שנים האחרונות עושים הרבה מאוד מאמצים, אנחנו ושותפינו לממשלה, בעיקר משרד להגנת סביבה, משרד התחבורה ומשרד האנרגיה, רשות החשמל, לאפשר את החשמול. אנחנו בעצם פועלים דבר ראשון ברמה רגולטורית, יש כל מיני דברים שהיינו צריכים לתקן בצורה של חוק החשמל וברגולציה גם של כלי הרכב, אבל גם בעמדות הטעינה. אז זה דברים שעשינו הלכה למעשה. דבר שני, על מנת לאפשר את המעבר, אנחנו בעצם תומכים. משרד האנרגיה פרסם סדרה של 4 מכרזים, 30 מיליון ש"ח להתקנת עמדות טעינה. וזה התחלה, בעצם צריך לזכור ששוב, יש פה הרבה שמרנות, הרבה חשש, טכנולוגיה חדשה, צריך לבחון אותה. הדבר האחרון שעשינו, אני זוכר ככה, לנו היה שיחות לפני 4 ו-5 שנים, האם לחשמל את הטלפון, אז זה היה טיפה מוקדם. לאחר מכן, המשרד להגנת הסביבה באמת ב-2016, יחד איתנו, פרסם קול קורא להקמת מערכי שיתוף רכב חשמליים, ואני שמח להגיד שמערכי שיתוף רכב החשמלי פועלים היום בנתניה וחיפה, והשגנו באמת אפקט כפול. אני בהחלט אומר, כפי שציינת, שהזווית של הממשלה היא לאפשר ברמת כלי הרכב הפרטי
והיכן שנצילות הכלי הרכב היא גבוהה, זאת אומרת קילומטראז' גבוה, ולפיכך גם העלויות החיצוניות כתוצאה מצריכת הנפט גבוהה, היא להשקיע מאמץ שם, על כן אנחנו משקיעים הרבה מאוד מאמץ יחד עם הרשות הארצית לתחבורה ציבורית. היעד כיום עומד על כ-2,600 אוטובוסים חשמליים בישראל עד 2026. יש היום כבר 70 אוטובוסים חשמליים, ואני מסכים שבהחלט, זה לא רק אני מסכים, זה גם התיאוריה הכלכלית, היכן שנוסעים גבוה, ככל הנראה כשעלות ההון לכלי הרכב גבוהה, אבל עלות האנרגיה ועלות התחזוקה נמוכה, שווה לעבור לכלכלי. אז אייל, אם עוד לא עשיתם את התחשיב, תבוא אליי, נעשה את התחשיב ותצאו לקנות חשמלי. אז אנחנו מסכימים שלחשמל מכוניות זה רעיון טוב, המדינה עושה צעדים בעניין, אבל מנגד מדינת ישראל הודיעה שבינואר הקרוב היא מעלה את המיסוי על מכוניות היברידיות מ-30% ל-45%, כלומר עלייה של 50%. איתן, בתור מי שנמצא מיד על הדופק בתחום הזה, אתה הצלחת להבין את ההיגיון? אוקיי, אז מי שלא מכיר, אנחנו ארגון שעושה כבר 10 שנים בקידום אנרגיה ירוקה, ואנרגיה ירוקה זה כל מה שמייצר אנרגיה רק בלי שריפת דלקים, והרכב החשמלי, אפשר להגיד, זה הילד האחרון של התחום הזה, ילד צעיר ונמרץ שהולך לשנות את כל מה שאנחנו מכירים היום בקצב חסר תקדים. מה שמדינת ישראל עשתה, לצערי הרב, אני אומר, אחרי 10 שנות מיסוי ירוק, זה לבוא בשנת 2020 ולעשות ניסוי. ניסוי האם אפשר לשחרר את הטבת הינוק על רכבים היברידים, ואיזה רכבים ייכנסו. ואז בשנה הבאה, לפי כמויות הרכב שייכנסו, נדע אם הניסוי הצליח. מה זה הניסוי? פשוט המיסים, הרי המטרה של המיסוי ירוק הייתה להפחית זיהום. האם ייכנסו במקום הרכבים ההיברידים, רכבים מזהמים, דלקיים, אפילו דיזל, או שבאמת היבואנים יורידו את מחירי ההיברידיות אחרי 10 שנות הטבת ינוקה, והשוק הזה ימשיך לצמוח. הדרך הכי טובה לספר את הסוף של הסיפור, השבוע הייתי במוסך, לא משנה של איזה יצרן, ואיש המחירות מספר לי שכבר אף אחד לא בודק את האפשרות ההיברידית לאור המחירים. יכול להיות שזה רק איש מחירות אחד ורק יצרן רכב אחד, אבל זו תוצאה עגומה. כי למעשה המדינה פוגעת במי שבחר ירוק ומי שרוצה לבחור ירוק, וזה תסמונת הרבה יותר קשה כשאנחנו מדברים על הרכב החשמלי. כי מדינה שלא יודעת למה היא מקדמת תחבורה ירוקה ואין לה תוכנית, אוקיי? למדינת ישראל אין תוכנית המשך להחדרת רכבים ירוקים לישראל. זה שיש מתווה מיסוי זה נחמד. איפה היעדים המספריים, היעדים הכמותיים, מה קורה בעולם? תלמדו מאנגליה, אנחנו לא תלמדו. בוא נלמד מהעולם, מה עושות המדינות המפותחות? אנחנו מדינת OECD, איך יכול להיות שאין לנו תוכנית הפחתת פליטות גזי חממה? יש משבר אקלים, אנחנו בחודש נובמבר בחוץ קיץ, עוד מעט יהיה קיץ בינואר, כן, הרקפות פורחות בגינה אצלי בחודש נובמבר, דצמבר, משהו משתנה פה, העולם מבין את זה, ויש לזה קשר גם למחירים של הרכב החשמלי בישראל, כי הרכבים האלה, הטובים, הולכים לשווקים שמבינים את זה. מדינות שיודעות לשים מחיר על פחמן דו-חמצני ומתמודדות עם משבר האקלים, נותנות הטבות ליצרנים האלה, או יותר נכון, לא קונסות אותם, ואז רוב הרכבים הירוקים ילכו לשווקים מפותחים. ישראל לא שוק מפותח. יושב כאן דניאל צוקר. דניאל, זה לא סוד שהמנהלת שלכם יש לה תאריך תוקף, תפוגה, נכון? איך זה שמדינת ישראל, גוף כזה מצוין, שבא והפוקוס שלו להחליף דלקים, אם אני לא טועה, שנה הבאה נגמר התוקף, נכון, דניאל? ואנחנו מנצלים את הקריאה על הבמה הזאת, למרות שזה כאן לא כנסת ישראל, ומי יודע עוד מתי תהיה כנסת, אבל ברור שצריך להאריך את הפעילות של מנהלת תחליפי דלקים, ברור שצריך לקבוע תוכנית תחליפי דלקים לישראל, הפחתת פליטות, אנחנו לא שם, הכל מבולבל, לכן זה נראה ככה, ולכן מעלים מיסים על היברידיות ירוקות בשנת 2020. אני אגיד לך מה התשובות שאנחנו מקבלים מהמדינה בדרך כלל. אומרים לנו, קודם כל, טוב, איבדנו הרבה הכנסות ממיסים וצריך להשלים. והדבר השני שאומרים לנו זה, אנחנו מעלים את המיסוי על רכב היברידי, אבל בו בזמן מותירים על כנו את המיסוי הנמוך על רכב חשמלי, כי לשם אנחנו רוצים לעבור, ובהתאם אנחנו משקיעים בהקמת תשתיות עינה. ואני רוצה לשאול את עמית, אתם זכיתם במכרזים להקמת לא מעט עמדות עינה. זה חשוב, אבל האם רשת החשמל בישראל בכלל מסוגלת לעמוד בביקושים שזה ייצור? טוב, אז קודם כל צהריים טובים. שאלת שאלה טובה.
זו שאלה שאנחנו בכל יום נדרשים אליה, בכל מיני פרויקטים שאנחנו מתמודדים איתם. אני יכול לספר שהיום אנחנו בעצם פורסים את רשת טעינה צאן אוליבי-איי ברחבי הארץ. הרשת בעצם מורכבת מתחנות טעינה מהירות של 22 קילוואט, ותחנות טעינה אולטרה מהירות שיכולות לספק עד 150 ואפילו 350 קילוואט שעה. סבר את האוזן, זה יכול לקצר את זמן טעינה לרכב חשמלי מלא מ-9 שעות למשהו כמו 10 דקות. פה בעצם סונול לקחה, הרימה בעצם את הפרויקט הזה יחד איתנו, ואנחנו שותפים לדרך. חוץ מזה, אנחנו פורסים רשת טעינה ברשת קניוני עזריאלי, בחניונים, מקומות ציבוריים אחרים, ששם הטעינה שתידרש בסדר גודל של שעתיים-שלוש, כשמגיעים לעבודה, הולכים לקניות. ואנחנו פועלים באופן שוטף משנת 2017 בתחום הפרטי, עמדות טעינה ביתיות, לקוחות שקונים רכב חשמלי. נושא החשמל שציינת קודם הוא פרויקט, הוא אתגר שאנחנו מתמודדים איתו היום, לספק עמדת טעינה בבית של 22 קילו ועד 32 אמפר, זו משימה לא פשוטה. חלק מהבתים החדשים מספקים את הפתרון הזה, חלק לא, אנחנו עוזרים להם בכך, אבל בכל מקרה, כמי שנמצאים בחוד החזית, ואנחנו נמצאים מול הלקוחות, ואנחנו שומעים מהם את הלבטים בעצם במעבר של מתחבורה, מרכב בנזין, למשל לרכב חשמלי, אז נושא של רשת הטעינה הארצית, הרחבה, שבעצם אני אוכל לטעון את המכונית גם כשאני נוסע לאילת, בדרך לאילת או בדרך לצפון, ולא רק בבית, זה בעצם דרישה שהיא מאסט. בלי זה אני לא קונה את הרכב. ופה אנחנו כבר נכנסים לעבודה מול רשויות, למשל, כשזה בתחום הציבורי, בכל מה שקשור להגדלות חיבורים, מול חברת חשמל, תיאום מול הרשויות, אם זה בתחנות דלק הפרטיות של סונול, אז שם זה עבודה שאנחנו עושים אינאוס, מה שנקרא, שבסוף המטרה זה לתת את להנגיש מבחינת תשתית לכל מי שיושב פה בעצם, את הרכב החשמלי בידיעה שחרדת הטווח זה משהו שהוא לא צריך לדאוג לו. אז ממה שאתה יודע, רשת החשמל היום ערוכה לזה? אני חושב שכן. אני חושב שבסך הכל משרד האנרגיה שפרסם את המכרז ואת כמות העמדות הטעינה לקח בחשבון את כמות העמדות, הוא גם ציין את ההספקים. נדרשת עבודה, זה חלק מהפרויקטים שאני מניח שנמצאים על השולחן היום במשרד הממשלה. ועוזרים לנו גם בתהליך הרשות, כמו דניאל, איתן, ואני חושב שזה יקרה. אז אנחנו נערכים למעבר לחשמל, המדינה משקיעה בתשתיות הטעינה, אבל בכנס של מנהלת תחליפי הדלקים, לפני כמה שבועות, שמענו את בכירי תעשיית הרכב מדברים על כך שחשמל זה רק תחנת ביניים, והעתיד הוא באמת הנעת תא דלק, מימן. אז אולי אנחנו סתם משקיעים בכל החשמל הזה, ובואו נרוץ ונקדים את העולם, ונראה אנחנו מוכנים ראשונים למימן, לא? דניאל. אז דבר ראשון, איתן, אנחנו פתוחים לכל ביקורת, ושוב, אנחנו, אני ועמיתי בממשלה, בסך כל הביקורת גם מלמדת אותנו, וגם מתוך זה מתחזקים ולומדים, ואנחנו באמת נמצאים בתקופה, בסוף מי שלא עושה, לא טועה, זאת אומרת, זו תקופה מרגשת להיות בענף הזה ובענף התחבורה. יש פה באמת דבר שזה מדהים לקחת בו חלק ולנסות לחשוב על כל הדברים הבאמת מהותיים האלה לחיינו. לשאלתך, בדבר תאי דלק, הנאה מימנית, אין ספק ש... ויש מומחים ממני, אני בטוח פה בעולם להנאה מימנית, כלכלת מימן, זאת אומרת, זה הרבה יותר גדול רק מתחבורה. וללא ספק שאם ההתכנסות בין מגזר התחבורה לבין מגזר האנרגיה, הכניסה של אנרגיות מתחדשות, אגירת אנרגיה הופכת לנושא מאוד מאוד חם. מי שמסתכל ככה, יש אפליקציה מאוד חמודה של קליפורניה, רואים פיק מ-8 בבוקר עד 6, ייצור סולארי, ואז פתאום אתה בא הביתה, השמש כבר הלכה, בדיוק אז אתה רוצה להפעיל את מכונת הכביסה ולעשות ירקות בתנור. וכבר אין אנרגיה סולארית. זאת אומרת, עניין אגירת האנרגיה, תחום התחבורה, הולכים ומתכנסים, ללא ספק למימן יהיה חלק מזה. עם זאת, כפי שאנחנו רואים עכשיו, גם בתחזיות, שוב, אנחנו לא, הממשלה לא מפתחת בעצמה, אנחנו מסתכלים על מה שקורה בעולם,
הכלכלה עוד לא נמצאת שם. אם אנחנו מדברים על משהו כמו על 8 מיליון כלי רכב חשמליים שנמכרו ונמצאו בכבישי העולם, אנחנו נמצאים רק ברמה של מספר אלפים קטן של כלי רכב בהנעה מימנית, בהנעת תאי דלק. ועל כן, אנחנו בהחלט רואים את תחום הניידות החשמלית כאופציה מובילה בשנים הקרובות. ללא ספק, אנחנו א', ממשיכים להסתכל ברמה של מחקרית בשביל להבין מהם הדברים שאנחנו צריכים לעשות ומתי לפעול בתחום המימן, זה אחד. ב', רמת ההשקעות שאנחנו מבצעים בניידות חשמלית, זאת אומרת, כמות הז'יטונים שאנחנו שמים על הלוח, היא מדודה תוך הסתכלות על מה שקורה בעולם. אני כן יכול להגיד לסיום, שמבחינתנו, שוב, מימן הוא מאוד מאוד חזק בישראל, בטח ברמה המחקרית האקדמית. כולנו קראנו את הכותרת בכלכליסט לפני חודש וחצי על יבואן גדול עם חברה בינלאומית שרוצה לעשות פה ניסוי גדול. אנחנו כן מקווים שאם יימצא יבואן כזה ויצרן שרוצים, הממשלה תתמוך בזה רמה רגולטורית, ואנחנו נבחן גם את הצעדים הנדרשים ובוחנים אותם מימים אלה בשביל לאפשר לזה לקרות. אבל מעבר לכל האתגרים הגדולים של התשתיות וההערכות הזו, אני בחניה הפרטית שלי התקנתי לפני בערך כשנה עמדת עינה לרכב חשמלי, אבל החוק היום קובע שאם אחד השכנים בבניין יתנגד לעמדה שלי, מחר בבוקר הוא יכול לפרק לי אותה על פי חוק. איתן, האם מישהו במדינה עושה מאמצים כדי לטפל גם בחסמים הקטנים האלה ובחסמים גדולים עוד אחרים שקיימים במעבר הזה לרכב חשמלי? כן, לא סתם אני קראתי להאריך את המנדט של מנהלת תחליפי דלקים, שבדיוק יוזמים הצעת חוק, זאת אומרת, הצעת חוק מתגלגלת, ואני מקווה שהיא תיכנס לחוק התקציב. הצעת חוק הזאת תטפל למעשה בהסכמה של דיירים בבית משותף לכניסה למעשה של תשתיות החשמל. אבל אתה שאלת קודם שאלה מאוד נכונה, האם רשת החשמל ערוכה לקבל את מהפכת הרכב החשמלי. עכשיו אני אספר לכם שבכל בית משותף, כולל בעניין משרדים, יש בחוץ שנאי, והשנאי הזה תוכנן לפי משוואה שנקראת התלכדות חיבורים. שזה אומר שבבית הזה גרים אנשים שמדליקים קומקומים, מיקרוגל, כל הצרכנות שאנחנו מכירים, והם אף פעם לא עושים את זה ביחד. כי אם כולם ידליקו ביחד הקומקום, אז השנאי הזה לא יוכל לספוג את העומס. על העולם הקיים הזה אנחנו רוצים להלביש את הרובד של הרכבים החשמליים. ואני אומר לכם, שברגע ש-20 או 50 רכבים יגיעו לחניון הבימה וירצו לטעון, אין רשת חשמל שיכולה לתמוך בזה, כולל בבית המשותף דרך אגב. ולכן התחום הזה הולך לטעינה חכמה ומנוהלת. באנגליה מהראשון ביולי אין מטען שמורכב בבית פרטי שאין לו יכולות ניהול עומסים, יכולות חכמות. והחוכמה הזאת יש בה הרבה הזדמנות לישראלים ולתוכנות שלנו, ויש חברות שכבר מובילות את הנושא, והניהול של החשמל הופך להיות החלק המרכזי. לכן אנחנו ביקשנו ממנהלת תחליפי דלקים, באותו תיקון לחוק, להגדיר כבר את הכניסה של מנהל, למעשה חברת ספק שירותי טעינה, שיהיו חברות אחראיות כאלו שיכולות לנהל את החשמל, כי אחרת מה שיקרה זה טוב ובוא. מי שהיום תופס מקום בבית המשותף ושם מתן של 11 קילוואט, הוא בא על חשבון אחרים, נקודה, עם המתן הזה, אתה פשוט מי ששם ראשון, תופס ראשון. מתי שהוא יגיעו המכוניות החשמליות, ומתי שהוא יהיה ברדק שלם עם הדבר הזה, ואנחנו קוראים מבעוד מועד למשרד האנרגיה, לרשות החשמל, לכל הגורמים, ומבקשים ממנהל תחליפי דלקים, לקחת אחריות כבר היום, בוא לא ניתקע באיזה פקק, כמו שקורה לנו היום באנרגיה סולארית. מי שלא יודע, ישראל רוצה אנרגיה סולארית היום, הרשת לא מסוגלת לקבל אותנו. שתדעו, תקראו על זה יותר ויותר בחדשות, כי שנים לא פיתחו את הרשת. אז אנחנו אומרים מעכשיו, בואו לא נעשה את אותם טעויות של האנרגיה הסולארית, צריך להגדיר גורם אחראי שיהיה אחראי על הטעינה, לעשות לו רגולציה, ולתת לגורמים שמתמחים בניהול חשמל, לנהל את החשמל. אחרת לא יהיה לנו רכבים חשמליים, ונוכל להסתכל על השכן שהיה ראשון וקנה ראשון, והוא לקח את הדונם הזה בקו החשמל, ואי אפשר להוציא ממנו את זה. לכן כמה שיותר מהר להיכנס לעולם הטעינה החכמה המנוהלת. אז בינתיים אני הרווחתי, אני ראשון אצלי בבניין, אני חושב. אירופה הציבה לעצמה דרך קצת שונה לעבור משהו יותר מהר לרכב החשמלי. אירופה החליטה פשוט לקנוס את יצרני הרכב על כל רכב שהם מוכרים
שחורג מממוצע הפליטות ה-CO2 הרצוי. דניאל, אתה חושב שמודל כזה יכול לעבוד גם בישראל? בין אם לקנוס את היצרנים, או היבואנים, או משווקי הרכב? שאלה טובה. בגדול, מה שבדקנו ולידי הקפה של ארצות הברית וגם לרגולציה של האיחוד האירופי, יש לנו קשיים להיכנס. אני מודה שאני לא בחנתי את העניין בהאם זה יעשה לנו טוב או לא. יש את הבחינה הכלכלית. עם זאת, בחינה נוספת היא באמת, וזה כן אני יודע שגם היבואנים הרים לזה, ובעצם שוק הרכב עובד בחוזים ארוכי טווח, וצריך להבין איזה כלי רכב יוכלו להגיע לפה. ולעתים כשליצרן יש יעדים במדינה שלו שהוא צריך לעמוד, יותר קל לו לשלוח את כלי הרכב הלא חשמליים, בעלי המנוע בעירה פנימי, למדינת ישראל, ואנחנו צריכים גם לחשוב על זה, האם אנחנו מספיק תחרותיים. אז אנחנו צריכים לבחון את זה. אני באמת שלא עשיתי בדיקה מדוקדקת להבין איך זה ישפיע גם על השוק הישראלי מבחינת מלאי וגם מבחינה כלכלית. איתן, מה דעתך בעניין? יכול לעבוד פה? לקנוס כל יצרן שמוכר רכבים בממוצע פליטות מעל הרף שנקבע? כמו שאמרתי, זה שישראל מתעלמת ממשבר האקלים ומתעלמת מאבני הבניין שהכלכלות המפותחות מאמצות, יהיה לזה מחיר, זה כבר יש לזה מחיר. כי בסוף שבאנגליה מדברים על מדינה מאופסת מבחינת פחמן בשנת 2050, שום טירוף של רכבים חשמליים באנגליה, מי שלא מכיר, התחום מתפתח שם בקצבים וגם בגרמניה וגם בהולנד. בסוף יצרני הרכב שולחים את הרכבים לשם. כי על רכב חשמלי שמגיע לשם, מקבלים נקודות זיכוי. למה שישלחו לכאן רכבים ואיך יתעדפו את ישראל אם אנחנו בכלל לא במשחק הזה? ואז אל תתפלו שרכבים חשמליים יעלו פה כל כך הרבה, אוקיי? ושלא תהיה מגמה של ירידה במחירים במקום שלא מקבל את כללי המשחק האלה. יהיה לזה מחיר. גם ב-OECD, גם כלכלית, זה קשור גם לאלף ואחד תחומים של כלכלה. מה היצרנים שלנו מייצרים בחו"ל, ואיך הם ימכרו את התוצרת מאנרגיה שהיא לא ירוקה ושהם לא ממספרים אותה. אז אנחנו קצת פספסנו בעולם הזה של הפחתת פליטות גזי חממה. אנחנו כן מחויבים בהסכם פריז לעמוד ביעדים של הפחתת פליטות, אבל שימו לב, אנחנו בערך במיעוט המדינות שבעולם שאימצנו תוכנית להפחית פליטות גזי חממה בלי יעדים לתחבורה. יש יעד תחבורתי של הפחתת נסועה בתוכנית להפחתת פליטות גזי חממה, ואנחנו צריכים תוכנית לאומית לרכבים חשמליים עם מספרים, עם כמויות. ואז לשאלה הראשונה שלך, שלא ייכנסו רכבים חשמליים, אפשר להכניס יותר היברידים. נכנסו היברידים, אז אני אומר, צריך בסוף מחנה משותף שהוא באמת הפחתת פליטות גזי חממה, ואז אתה יכול לעשות מדיניות תכנונית לרכבים ירוקים. כי שנה הבאה לא ייכנסו הרבה רכבים חשמליים בישראל, אין מה לעשות, זה יהיה אלפים בודדים, אז אולי צריך להכניס יותר היברידים, עד שנוכל לקבל יותר ויותר רכבים. אבל אף אחד לא בונה את הסמיכה הזו של שהיא המחנה המשותף שמקדם את התחום בעולם, ואף אחד לא עוסק בזה, לצערי הרב, ברמה של התכנון מדיניות בישראל. עמית, אתם זכיתם, כמו שאמרת, במכרזים להתקנה של עמדות טעינה בכל מיני מקומות ציבוריים, בין היתר ברשת קניוני עזריאלי. אבל אני לפני כמה חודשים ביקרתי בקניון לא של עזריאלי, עם רכב חשמלי, ורציתי להתחבר לעמדת הטעינה, אבל החנייה פשוט הייתה תפוסה למשך שעות ארוכות, ואיך אנחנו יכולים לדאוג שמי שזקוק לחנייה ולעמדת הטעינה באמת יוכל להיות זה שמשתמש בה? אוקיי, אז קודם כל זה, התשובה זה מדיניות של אותו מקום ששמת עמדות הטעינה. זאת אומרת, אם אני יכול להעיד למשל, הקניוני עזריאלי שעמדות הטעינה הולכות להיות במקומים המרכזיים ביותר, בנושא האכיפה יצטרך, מן הסתם יידרשו לכך בצורה גדולה יותר, כי זה המקומות הטובים שנתפסים מהר בחניונים. אבל אני אגע בנקודה שגם קושרת לשאלה הקודמת ששאלת, ומה שאיתן אמר לגבי התשתיות. עמדת טעינה, צריך לזכור שהיא מחוברת, היא מתחלקת לשניים. יש את החומרה שזה עמדת הטעינה עצמה, ומאחוריה יש תוכנה. זאת אומרת, אותה תוכנת ניהול שבעצם מנהלת את רשת הטעינה, היא זאת שגם יכולה לפתור את נושא התשתיות. זאת אומרת, טעינה מנוהלת, יכולה להיות גם מנוהלת בצורה כזאת של ניהול הספק. למשל, אם בחניון מסוים יש לי 100 אמפר ואני צריך לפרוס עשרות עמדות טעינה, אני אוכל להגדיר שהרכב הראשון יקבל את המקסימום, השני יקבל את המקסימום, וכשהשלישי והרביעי יתחילו להגיע, יתחילו להוריד עומסים.
אנחנו בחרנו בתוכנת הניהול, אני חושב, המתקדמת בעולם, כזו שכבר יש לה 400 אלף נהגים, ב-17 מדינות, מנהלת עשרות אלפי עמדות טעינה, ככה שאנחנו משתדלים ועושים גם בפועל, לתת בעצם, להנגיש את הדבר הזה בצורה הטובה ביותר, כשאתה תגיע לקניון עזריאלי, תוכל לטעון את המכונית שלך והיא תהיה פנויה מכל מיני היבטים טכנולוגיים שאנחנו יכולים להוסיף, למשל, לחייב לקוח שמגיע ומכנה שם בחיוב עודף מאשר בחניה רגילה, ולהתריע, לשלוח הודעות אס-אמס כשמסתיים את הטעינה, כדי שתבוא ותפנה את הרכב לרכב אחר. תודה. לפני סיום אני רוצה להסתכל קצת יותר קדימה. אייל, בשנת 2022, כבר הודיעו לנו שפולקסווגן הולכת להפעיל בתל אביב פרויקט של שאטל חשמלי ואוטונומי בשיתוף עם היבואנית צ'מפיון מוטורס ומובילאי. מתי גם אתם תוכלו להפעיל שאטלים כאלו אוטונומיים? אני חושב שמתי שהם יוכלו, כי המודל של גט בעצם אנחנו מספקים את התוכנה ואנחנו בוחרים את הוונדורים שאליהם אנחנו מתקשרים, כמו בעולם המוניות. כמו במונית, המוניות הן לא שלנו, גם במודל הטוגדר רכבים לא שלנו, וברגע שיהיו רכבים חשמליים או על מימן או על סולארים שיוכלו לתת את השירות, אנחנו נבחר לשלב את הטכנולוגיה שלנו יחד איתם. כי בסוף אנחנו מדברים פה על כל מיני סוגי אנרגיה שקיימות היום, אבל המודל הכי חסכוני שקיים זה להשאיר את הרכב בבית. ואני חושב שהרבה מאיתנו בוחרים לא להשאיר את הרכב בבית, וזה מכיוון שאין לנו תחליף. וברגע שיהיה תחליף נכון ושיתופי כמובן, אני חושב שהמודל הזה זה יהיה המודל הכי חסכוני, הכי ירוק והכי נכון שקיים. תודה. לסיום שאלה זהה, אני רוצה מכל אחד רק מספר, תעשו את זה בזריזות כי הזמן קצר. בשנת 2025, מה להערכתכם יהיה נתח השוק של מכוניות חשמליות בישראל? השנה הנתון עומד על 1.3%, דרך אגב. נתחיל עם איתך, עם עידו. אין לי מושג, 5%. אני אגיד לך, אחת הסיבות למשל שאוטוטל לא התחיל כחשמלי, היה פשוט שגם עלויות, גם ברמת התשתית, עלויות התחנות הגינה, וגם אחת השוגיות היה שאם רצינו להזמין 260 רכבים חשמליים, אף יבואן לא הרים את הכפפה, היה מוכן, אוקיי, אין בעיה, בתאריך הזה אני יכול לספק את זה. אני מקווה שהדברים ישתנו, אבל יצטרכו עוד לעשות הרבה עבודה כאן כדי שהאחוז הזה יגדל. תודה. זמננו קצר, אייל, תן לי מספר, 20-25, כמה רכבים? אני אקח את האחוז הזה לרכבים שיתופיים, ואני מקווה שהוא יגיע ל10%, אבל קצת יותר שנים, עוד שנתיים לא מספיק. דניאל? 15% מהמכירות של רכב פרטי. מהמכירות של רכב חדש, אוקיי. גיל? אז גם אני לא יודע את התשובה, אני רק אגיד ש... אם העתיד הוא חשמלי, שיתופי, ירוק, אז זה בדיוק מה שאנחנו עושים. ככל שבעצם ייתנו, והרגולציה תאפשר לנו לעבוד ולשים יותר, צריך להגיד, אנחנו היחידים היום שמפעילים ציר חשמלי, יש לנו 170 רכבים חשמליים שפעילים בנתניה ובחיפה, כמובן בתמיכת הממשלה והעיריות, ככל שיתנו בעצם יותר מקום לפעילות כמו שלנו לפעול בישראל, המספר הזה רק יעלה. עמית, תן לי מספר. אני אתן לך הערכה אופטימית, כן? בנורווגיה הגיעו ב7 שנים מאפס, אחוז מהמקום שאנחנו מצאים בו היום, ל40% תוך 7 שנים. אנחנו יכולים להגיע תוך 7 שנים ל40%, זה הרבה תלוי ברגולציה. היית נתן אופטימי כמו עמית? טוב, זו תשובה יותר מסובכת. קודם כל צריך לראות שתהיה כנסת, כן? ותהיה ממשלה, שלא יהיה, כמה פעמים יהיו בחירות ב5 שנים האלה? מלא. אבל אני רוצה להגיד, המדינה שלי לא קבעה יעד, אוקיי? ולכן ישראלי היום לא יכול לענות לשאלה הזאת. מדינה שרוצה רכב חשמלי קובעת יעדים כמותיים, מספריים ומדידים, וזה מה שצריך לעשות בישראל. ועד אז לא נוכל לענות על שאלות כאלה. תודה לכולכם. תודה רבה. תודה. אוקיי, תודה רבה לכם. אורית, יש לי הערה אחת קטנה. יותר נשים על הבמה בשנה הבאה. אנחנו ראינו שני פאנלים לאורך היום עם המון גברים. נשים שרוצות להיכנס לתחום, ללמוד את הטכנולוגיה, אנחנו עושים אירוע בנושא שבוע הבא, בשני לדצמבר. נשמח לראות עוד מזה. אנחנו יוצאים להפסקה ואחר כך מוזמנים לחזור. אני אוביל פאנל על איך התעשייה פה תשתנה ואיך הטכנולוגיה תשפיע ממש על התעשייה. בין אם זה יבוא, שירות ומכירה. תודה, והפסקה נעימה.